מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. זוב ירוק ותחר, ורוח אלוהים מקדם שם הנחה, האורן קומתו על ארבע עמק שחה, ובאגן הים ניגון חליל. על כותל המזרח שיר אירועים מאופק, ובשווקים אי שם רוחש פועם הדופק, וצוף שם בחלעה ונופת ותין נופת, ובאגן הים סלט חציל. ומשהו אהוב בלב אומר לי כך או כך, תרצה או לא תרצה, שלך הוא כותל המזרח. ומשהו עמוק בלב אומר לי כך או כך, תרצה או לא תרצה, שלך לעד. בוא נשמע אתכם שרים. על כותל המזרח מגן דוד לפלא, ועל ארמון בחוט תלוי כינור המלך, כוכב ולבנה וצלב על פני הפלך, ובגן הים הרוח טס. על כותל המזרח אבק אפור ופיח, השער יסגר מנעול וגם בריח, שם כומר וחסן מואזין על צריח, ובגן הים סירת מפרס. ומשהו עמוק בלב אומר לי כך או כך, תרצה או לא תרצה, שלך הוא כותל המזרח. ומשהו עמוק בלב אומר לי כך או כך, תרצה או לא תרצה, שלך לא נשמע אתכם שרים, כותל המזרח. אביבה אבידן, שי בוקסבאום. תודה. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, הבא אליכם הפעם משכונת קריית שלום בתל אביב. גם שם זה מרחק מה מן הים הגדול. חברים וחברות, אנחנו היום בשכונת התקווה, ואנחנו הולכים לעשות... קריאת שלום. רציתי לבדוק אם אתם ערים או לא. אתם מבינים? עכשיו הבנו שאתם פה, אתם מבינים? אחרת, איך נדע? איך נדע? יש פה פטריוטים כאלה לשכונה הזאת, שכל סיפור שהביאו לי מהשכונה, הביאו לי את הקסם הגדול הזה. אצל העיראקים אין הרבה דיבורים, יש עוד אחת מספיק. זה מה אתה מדבר, אני מדבר, אתה חושב שאת עצמך מדבר, מה אתה חושב, אין לך כבוד אליי שאתה מדבר כל הזמן, ואני אומר לך שאני פה כבר שעה מדבר, ואתה מדבר איתך ואני מדבר, וכל זה רק, לא צריך הרבה. שכונת קריית שלום הוקמה בשנת 1950, שנה אחת אחרי שאני הגעתי לארץ בן שלוש. ובראשיתה הייתה מורכבת מחמישה שיכונים, ואם אני הייתי אז חבר הסתדרות, אני כבר הייתי מגיע לפה ולא גר באוהל סיירים בפרדס חנה. זה כנראה צריך מזל בשביל להיוולד פה בשכונה הזאת. בראשיתה הייתה מורכבת מחמישה שיכונים. שיכון ותיקי הסתדרות. מי היה בשיכון ותיקי הסתדרות? תשמעו, אנחנו רוצים לשמוע אתכם. כן,
והיה שיקון אנשי קבע. מי היה? זה הרוב אני רואה. והיה שיקון הסתדרות העובדים הלאומית. אין. כן? והידוע גם כרמת יוהנה. זה על שמו, על שמה של גברת יוהנה ז'בוטינסקי, כן? ושיקון שמעון לחיילים משוחררים. כן, שכונת שמעון, אבל זה היו שיקונים אז, לא, המילה שכונה עוד לא הייתה. אני רוצה להגיד לכם שאני מופיע בהרבה מקומות, אבל לא הופעתי אף פעם בפני קהל מדבר כל כך הרבה. זה כנראה בקריאת שלום קודם מדברים, אחר כך שומעים. בדיוק. בכל אופן, הנה שיקון מעון לעובד, שנמשך, נבנה בהמשך ויועד למפונה מעברות. המפונה מעברות באו לפה, הם לא ידעו מה קרה להם, פתאום הם באו לוילות בשתי קומות, וואי וואי וואי, שתי קומות. זה היה כנראה בשבילהם נס משמיים. כן, והנה קריית שלום מהווה בעצם הפרק הראשון שלה מהקמתה ועד שנות ה-70, עם כניסה ניכרת של יהודים לשכונה, בעיקר ממוצא בוכרי. איפה הבוכרי? ויותר מזה, אחר כך בפרק השני בשנות ה-80 גל עלייה מחדש מאיראן ומגרוזיה. איפה הגיאורגים? איפה הגיאורגים? מה, הגיאורגים שותקים? והיו גם הרבה מאוד אפגנים מאפגניסטן. והיו גם נשדידנים. נכון. כאן. הנה למשל, למשל יש לנו גברת אחת שבאה מנשדידן, היא לא הייתה בקריית שלום. לא, אבל אני נולדתי בארץ, אבל המשפחה שלי. המשפחה באה מנשדידן. עכשיו, יש לנו גם נציג הנשדידנים, הוא יגיע. בכל אופן, קיבוץ הגלויות והקהילות המגוונות בשכונה גרמו לסקרנות הדדית. זה למד אצל זה, זה אכל אצל זה, אנשים באו מבית לבית ונכנסו לבתים ואכלו ושתו, והיו גם, וקיימים גם נישואי תערובת. אם עכשיו, אנחנו עכשיו שומעים אותנו ברדיו, לא עכשיו ברגע זה, חכו, אנחנו נודיע לכם, אבל ישמעו אתכם ברדיו, וכשישמעו אתכם ברדיו לא יוכלו לראות מה שאני רואה עכשיו בקהל. אתה לא יכול לדעת עכשיו בקהל בעצם איפה אני נמצא, באיטליה, ביוון, בטורקיה, ביוגוסלביה, בצרפת. אנשים פה התערבבו זה עם זה בשכונה הזאת, כי כולם היו בבתים אחד אצל השני. זה היה אצל זאת וזו הייתה אצל זה, והיו פה אנשים מקיר לקיר. היו פה גם אנשים שיצאו מהשכונה הזאת, ידוענים, למשל דן שילון ויגאל שילון. ועכשיו אתם, וואי, באמת? כן, כן, יצאו, כן. וחיים טופול, שלאבא שלו היה בית דפוס. ואסתר רוטשה חמורוב. מה יהיה? מה יהיה? חיים טופול, כבילדותו, גר פה. לא יעזור לכם בדין, אני הכרתי. ההורים שלו גרו פה. רגע. כן. ואסתר רוטשה חמורוב עשתה את הילדות שלה פה. ואנשים ממשפחת ברטונוב, משפחת ברטונוב זו המשפחה, המשפחה שבעצם הייתה התיאטרון הלאומי. יהושע ברטונוב, שלמה ברטונוב היה המורה שלי, והוא היה בשבילי אלוהים עלי אדמות. הוא היה הרוח החיה של כל האנשים שלמדו אז תיאטרון. ואלה באו כולם מקריית שלום. מי עוד בא מקריית שלום? בוא נראה. מי? סעדיה דמרי, האח של שושנה. כן. אמרנו כבר חיים. אתם תחכו רגע אחת. עכשיו, רגע. חנן קריסטל, נכון. יש רשימה ארוכה ואנחנו נמשיך אותה. אני לא יודע איך אני אשדר את התוכנית הזאת ברדיו. בחיים לא שידרנו תוכנית רדיו עם כל כך הרבה רעש של קהל. יחשבו שפה היה ברדק גדול. אז גבירותיי ורבותיי, לפני שאני אזמין את האנשים לבמה, אנחנו ניקח אתכם קצת, תני לי איזה שיר אחד עוד מהמקורות שלנו. מהמקורות העיראקים, אתה אומר. וואלה, כן. אנחנו נתחיל משהו עיראקי. בבקשה. כן?
אבל אני צריכה את הקהל כפיים כולם. פוגל נח אל פור, יבא פוגל נח אל פור, נדרילה מחל, דק יבא מדריל בום אל פור, וואלה מרידה, בלי מבלווה. איפה כפיים של כולם? ושלון נעם אל יבא ואנת על בלי על בלי הדסמת שבל מי יבא יבצ'י על חלי על חלי וואלה מרידה ובליני בלווה. ונעבור לקורדים, לקורדים, איפה הקורדים? הקורדים, הקורדים, לא נזניח אותם. איפה יש קורדים פה? והיו פה רומנים, והיו פה פולנים, והיו פה אנשים מכל מקום בעולם בשכונה אחת שהתאחדה ויצרה את השכונה הכי ישראלית שיש, קריית שלום. קריית שלום, שלום זה עניין מאוד מאוד נחוץ היום, ולא מדברים על זה הרבה, אבל לפחות בשם הזה של קריית שלום אנחנו מוצאים שאולי מפה מהקריה הזאת יבוא לנו שלום הלוואי. אני רוצה להזמין לבמה את האנשים הבאים. הראשון שבהם את אלי מזרחי. אלי מזרחי כיהן כראש אלי מזרחי כיהן כראש ועד השכונה שנים רבות, ראש שבט הצופים מזה ראש שבט הצופים מזה 40 שנה, פעיל עד היום בשכונה, נשוי לדליה ואב לארבעה ילדים, 15 נכדים ושישה נינים. אני רוצה להזמין לבמה את יורם אבדי. יורם אבדי, אב לשניים, הוא עובד סוציאלי. העובדים הסוציאליים היום צריכים לתרום להם תרומות כי הם לא עושים פרנסה, כי הם דואגים לפרנסה של אחרים. זאת הבעיה. אז הנה, האדון אבדי מנהל מרכז טיפול לקשישים. אני לא חושב שיש בשכונה הזאת קשישים, יש פה אנשים שפשוט, איך שהנכדה שלי אומרת, בוגרים. כן? והנה הוא, הבן אדם הזה, הוא גדל בשכונה עד גיל 17, ועד היום, כל פעם שהוא עובר באזור, הוא חייב להיכנס ולבקר בשכונה. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין
את אתי, אתי בן ציון. הגברת אתי בן ציון. אימא לארבעה ילדים ועשרה נכדים, הגיעה לשכונה לראשונה בשנת 68, עזבה לחולון בשנת 76, אוי ואבוי. ב-2010 הבינה שהיא עשתה את הטעות של החיים שלה וחזרה לשכונה. כשהיא חזרה לשכונה, היא הרגישה שחזרה הביתה, וכיום היא פעילה בשכונה ודואגת לרווחת הנזקקים ונמצאת כאן. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין את רחל אוסטון. רחל אוסטון, תושבת השכונה, מייצגת את המגזר החרדי, אבל תאמינו לי, אחלה אישה שבעולם, עובדת כסייעת בריאות בעיריית תל אביב, משרתת ילדים אלרגיים במסגרות החינוך. את תספרי לנו איזה ילד את הצלת לנו במערכת החינוך. אין בעיה. ואימא לשני ילדים משלה. זאת אומרת, היא לא הלכה למקום אחר. אני רוצה להזמין לבמה את ספי חלו. ספי חלו, ספי חלו נשוי, אב לשלושה, אחד מהם ראיתי כאן מאחורי הקלעים, מנהל אותו, אומר לו, עכשיו אתה מביא אותי הביתה, אומר לו, אני לא יכול, אני עולה לבמה, אומר, אתה עולה לבמה או לא עולה לבמה, אתה תיקח אותי הביתה, אני אומר לך. אז הוא אומר לו, לך לאמא שלך, אני לא הולך לאמא שלי, אתה תביא, אני אומר לה, אתה תיקח אותי הביתה, אתה שומע? זאת אומרת שמה שנקרא מנהל מערכת שפע בעיר הזאת, יש לו בלבית אחד, זה הבן הקטן שלו. והוא עובד עיריית תל אביב, בן 45, נולד וגדל בשכונה, ולדבריו לא יעזוב אותה אף פעם. עכשיו חלו, המילה, בעברית, בעברית שאומרים דוד, זה יכול להיות או עם או חל. אם הוא האח של האבא, הוא עמו. ואם הוא האח של האמא, הוא חלו. אז במקרה הזה, אני לא יודע, אח של אמא היה אבא שלך שקראו לו חלו, אבל זה הבן של חלו. מי לא הזמנו לבמה? אנחנו נזמין לבמה אחד שאני מאוד אוהב, קוראים לו יעקב הטרקצ'י. ויעקב הטרקצ'י הוא בעלים ומנכ"ל של חברת האור המחדשים את ישראל, והוא נולד וגדל בשכונת קריית שלום. והאיש הזה שגדל פה בשכונה, גדל מה שנקרא בקומה השנייה או בקומה הראשונה? בקומת הקרקע, הוא גדל בקומת הקרקע, אבל היום הוא כבר בונה את כל המדינה, ואתה לא יודע לאן להסתכל, אתה רואה את כל הבניינים שלו בכל מקום, הוא הופך את המדינה הזאת לבניינים ענקיים שאתה רואה אותם בשמיים. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין לבמה את חיים כהן. חיים כהן. אני חושב שבחיים לא קיבלו אותו ככה, באף אחד מהתוכניות טלוויזיה שהוא עושה, למרות שהוא עושה המון, הוא מרגיש כזה כאילו אולי הוא לא בבית, פה בקריית שלום הוא מרגיש בבית. חיים כהן נולד, גדל והתחנך בשכונת קריית שלום, הוא שף, מסעדן, מגיש טלוויזיה, מחבר ספרי בישול ישראלי, יועץ קולינרי למסעדות בארץ וברחבי העולם, והוא היה זה שהיה עם אחותו של הטרקצ'י. בבית ספר, באותה כיתה, באותה כיתה. מה זה היה? זה הכל? כן, מה אתה רוצה? זה הרבה. יצא אחלה, הייתה לנו אחלה כיתה, אחלה חברה. חטא 2, גבעת השלום, מה? אלי מזרחי, בוא, תספר לנו רגע אחד. רגע, עכשיו אני מבקש, אתם עכשיו מקשיבים. במצב של סיפורים יש כאלה שגם מקשיבים. וכל מי שעוד הפה שלו מתנענע, אני אגיד לכם איך, בעיראקית פשוטה, השו די, כן? מבס? הוס? אוקיי. אלי מזרחי, ספר לנו על השכונה הזאת. אתה...
אתה כל השנים האלה היית, 18 שנים היית יושב ראש ועד. אדוני, 18 שנים להיות יושב ראש ועד, זה כמעט יותר מראש העיר. לא, לא, פחות, פחות. פחות, זה קצת. אבל לא נורא, הכל היה טוב. ספר לנו על השכונה. טוב, הגעתי לשכונה לפני 55 שנה בערך. במקרה עברתי פה, ראיתי את השכונה הזאת, שהיא דומה מאוד למקום מגוריי בילדותי, שאני נולדתי בזיכרון יעקב, ואהבתי את המקום הזה, עד היום אני אוהב את זה, ורכשנו פה דירה צנועה, ומאז עד היום אנחנו פה, מגדלים ילדים ונכדים. והבן אדם הזה עובד במה שנקרא איחוד הצלה. איחוד הצלה זה כמו מגן דוד אדום וכל האחרים. איחוד הצלה, בוא תדמה, ספר לי פעם איזה סיפור אחד על מה איחדת, איזה הצלה איחדת. טוב, בין הסיפורים שהיה לנו, בין מקרים, אחד זה היה במרכז גריאטרי, וזה היה דווקא בחנוכה, מה שקורה לנו עוד מעט בקרוב. היה אירוע בחנוכה שחילקו שם למטופלים סופגניות וסביבונים, וקיבלנו קריאה, ומחר ואני קרוב למקום, הגעתי מיד למקום, ואחרי הגיעו עוד חברים, וקשישה שם בלי דופק, בלי נשימה, מנסים לעשות החייה, מנסים את כל האפשרויות, ולא מוצאים למה זה לא מתקדם. והאישה הולכת לי ממש להתבזבז לנו בידיים. ופתאום אמרתי, רגע, נפתח עוד הפעם את הפה שלה בגדול, וראיתי קצה קטן כמו גפרור, ממש קצה קטן. מתברר שהיא שיחקה עם הסביבונים האלה, סביבונים מפלסטיק, והיא שמה את זה בפה ושיחקה עם זה, וזה נבלע לה, ונתקע לא לפה ולא לשם. הוא גם לא הסתובב. אז באותו רגע, כן, אז באותו רגע ממש פתחנו את הפה בכוח והוצאנו לה את זה והמשכנו באחיה, ותודה לאל, והוצאנו אותה לבית חולים מונשמת ועם דופק ונשימה, וברוך השם, זה אחד החקרים. ידעו לעשות אחיה פעם? מה זה? איך ידעו לעשות אחיה? הנה, הוא ידע לעשות אחיה, מה אתם... ידעתם לעשות אחיה? אחרי 40-50 שנה בהתנדבות, במד"א וביחוד. לא, אז בהתחלה. חיים, אפילו אליהו הנביא בתורה מספרים עליו, על אלישע ועל אליהו הנביא, שהם יחיו ילדים שאיבדו את ההכרה וזה, ונשפו בהם, נשף בהם, נשף בהם, והכניס בו את הרוח. אתה יודע מה, החייה כנראה הייתה עוד בתקופת התנ"ך. באמת, אני לא צוחק. אני אשאל את אלישע, הוא נמצא פה. באמת. לא, לא, באמת, בן דודה של אלישע פה. הנה, אלישע, אחר כך אתה תסביר לו. בן דוד שלי. תסביר לו. יעקב אטרקצ'י, מה הייתה השכונה הזאת כשאתה היית ילד? מה הייתה השכונה הזאת כשאתה היית ילד, קריית שלום? שונה מכל דבר שאתה מכיר. תאר לנו. קודם כל, זו הייתה שכונה אמיתית של פעם. זאת אומרת, לא היו סוגרים דלתות, היו נכנסים אחד לשני, והייתה אחווה וחברות. אתם מבינים למה כולם פה התערבבו ככה אחד עם השני? נו. בגלל שהם היו נכנסים אחד אצל השני כל הזמן. ובאמת, שכונה של פעם. ותסתכל, גם היום, שכונה הזאת, שכונה ממש לא צפופה. ויש פה מרחבים, והיינו יורדים, ומשחקים כדורגל, והולכים ובאים. הייתה חוויית ילדות באמת מיוחדת. באמת מיוחדת. הרגשנו פה בתוך תל אביב, אבל כאילו אנחנו בכפר. ובאמת, אתה יודע, המשפחות היו, דרך אגב, ארנון בר דוד, שהוא יו"ר ההסתדרות, כן? אה, כן, לא הזכר אותו. כן. ואבי יחזקאל, הסגן שלו, אז, גם כן, גם מקרה. אז... כל פעם אנחנו נזכיר עוד מישהו. אז סבתא של ארנון, כן? הייתה עושה לי בייביסיטר שהייתי תינוק, הרבה שנים. הם גרו פה, ואח שלו היה בכיתה איתי, כולנו היינו... ערן בר דוד. ניר היה איתי, ערן הוא הבינוני, ערן הוא האמצעי, וניר היה איתי בכיתה. אני טיפה יותר צעיר. אבל הם היו שלושה אחים. למה הוא לא בא? בגלל הבחירות? אני לא יודע, לא יודע. כן. לא מצא חן בעיניו. אבל אני חייב להגיד לך ככה, אז אנחנו נהננו גם מהגדנה וגם מהצופים. באמת, היו פה
דברים יפים, ואני חייב להגיד לך שאת החוויה הכי חזקה שאני זוכר, חוויה קשה, אבל הכי חזקה, הכי חזקה שאני זוכר מהילדות, זה מלחמת יום כיפור. אני הייתי בן 7, אוקיי? 73, אני יליד 66, 7 וכמה חודשים, ואבא שלי עיראקי, אז הלכנו לבית כנסת העיראקי. למה אתה אומר אבא שלי עיראקי כל כך בשקט? מה קרה? אבא שלי עיראקי. יפה, ככה צריך. לא, חשבתי שאתה פולני, אז פחדתי. אז הלכנו ברגל כרגל, בית כנסת של העיראקים, זה דרך אגב בגבול של קריית שלום ושפירה, ופתאום שומעים רעש, ופתאום, אתה יודע, מסעיות וטנקים עוברים וזה, וכולם בבעלה עכשיו, אתה יודע, יום כיפור, אף אחד לא מדליק רדיו, טלוויזיה לא הייתה אז דרך אגב, לא יודע, אולי למתי מעט, לנו עוד לא הייתה, קיבלנו אותה כמה שנים אחרי. גם טלפון עוד לא היה, גם קיבלנו לדעתי שנה, שנתיים אחרי. היית מחכה לטלפון הרבה זמן כשהיית מזמין. לא, עכשיו אני מדבר לא על טלפון סלולרי, את הטלפון הזה עוד לא היה לנו. וכולם בקריאת שלום, כולם דרך אגב, היו אנשים מסורתיים. אתה מבין, ההבדל בין הימים ההם שהיו אומרים, תטלפן אליי, היו עושים ככה ביד. נכון? היום לך תטלפן אליי, היו עושים לך ככה ביד. הכל השתנה. היום אנשים לא מחזיקים טלפון קווי בבית בכלל, לדעתי. אין צורך. אז ובקריית שלום האנשים היו בשורתיים. יום כיפור זה יום כיפור, לא כמו שהיום בתל אביב, יום כיפור זה כאילו. היו צמים, ולא מדליקים חשמל, ואין רדיו והכל, ומפה לאוזן, ופתאום איכשהו ככה, כולנו התקבצנו, דרך אגב, ממש קרוב לפה, היה פה המקלט העירוני של השכונה, ואיכשהו מפה לאוזן, אחרי כמה שעות, כולנו הגענו למקלט העירוני, לא היה לנו מקלט בבית. הגענו למקלט העירוני, ואנשים מהלחץ, הדליקו רדיו, והתחילו לאכול. אתה יודע, אבל אני בתור ילד, זה הייתה חווה, לא הבנתי מה קורה וכו', ולאט לאט הבנו, וחלק מהאנשים תוך כדי קיבלו צווים וגייסו אותם. זה היה אירוע, זה גם אירוע מכונן של המדינה. אתה זוכר את הרגע שמתחילה הזקה? זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. ממש, כאילו זה היה אתמול, ואנשים היו קצת בלחץ. חיים, אתה אחרי יום כיפור היית עוד ילד או שעוד לא היית? אני גם לפני יום כיפור הייתי ילד, מה זאת אומרת? בטח שהייתי, הייתי בן 13. וואלה. בטח. אני יליד 60, אתה 66. אני 66. 12, 13. בוא תשמע רגע אחת את הסיפור של יורם. יורם, תגיד, מה זה קריאת שלום שלך? אתה מגיע, מתאהב בשכונה הזאת, ואתה פתאום עוזב. מה קורה? אני נולדתי כאן ב-1956, וגרנו ברחוב ישראל גורי, שזה בשדרה שקראו לה בעבר שדרות קריאת שלום, ובמספר 54, שאי אפשר לראות את זה עכשיו, לאבא שלי הייתה שם מקולת, ואנחנו גם גרנו. עכשיו תחשבו על היחידה הקטנה הזאת, של הדירה הזאת, גם לעשות שם מקולת, וגם לחיות שם 5 נפשות, זה היה עבור ההורים שלי באמת אתגר מאוד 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 גדול. אבל זה מה שהיה, זה מה שהם ידעו לעשות, זה מה שהם יכלו לעשות. אני זוכר שאחד מהדברים, אתה ישנת במקולת, לא ישנת בבית. כן, כן, אנחנו ישנו במקולת, ישנו במקולת, כי לא היה לנו בית. זה היה הבית שלנו, השני חדרים שנותרו היו הבית שלנו. רק לימים אנחנו קנינו דירה דומה, שזה במספר 49 ממול. ומה שאני יכול להגיד מהמקולת, שמה שאני זוכר בעיקר זה את העכברים. כי האכברים היו אוכלים יותר מהקליינטים. ממש, ממש. היו אכברים. עכשיו, אנחנו היינו 3 ילדים ושני הורים, תחשוב, באמצע הלילה, מתחיל מתחת למיטה לצאת אכבר, והוא מתחיל לצייץ. אחותי שיושבת כאן, הייתה בהיסטריה, עלתה על המיטה, טק, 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 קופצת, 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 עד שלא היינו מוצאים את האכבר ותופסים אותו, היא לא הייתה מסוגלת ללכת לישון. עכשיו, אבא שלי היה שם מלכודות. היו 2 סוגי מלכודות. מלכודת אחת זה מלכודת שזה קפיץ שהעכבר נלקט בתוכה, אני מצטער מכל אוהבי החיות וכו', אבל זה היה קפיץ שהיה תופס אותו וחונק אותו. היו שמים גבינה צהובה, הגיע לקפיץ, נלקד. הסוג השני היה יותר... העניין הזה לא התפתחנו הרבה, זה עדיין עובד.
והסוג השני היה מין קופסה כזאת, עם דלת מתנדנדת, וגם שמו שם איזה פיתיון בפנים, גבינה או משהו כזה, הוא היה נכנס, הדלת הייתה נסגרת, ובבוקר אבא שלי עושה מה שהוא עושה עם האכבר הזה. אתה יודע מה, ואתה היית אוכל לאבא שלך את כל המכולת, או שרק האכברים? לגמרי. תשמע, אני הייתי התואם הראשון. או. כל מה שהגיע, ההוגיות ריבה, החלבות, המרמלדות, הדגים המלוכים, אני מאוד אהבתי בדגים המלוכים להוציא עם האצבע את החלב או את הקוויאר ולאכול את זה, ואז הקליינטים היו באים, שאו, רגע, הדג בלי קוויאר, בלי חלב, איפה זה? זה פשוט, לא יודע, אנחנו קיבלנו ככה, אין לי מושג, אין לי מושג. אתה יודע מה, אני מקדיש לך שיר אחד מתוך הספר שלי, זה אני יוסף, הבן של המכולת, כי אני מרגיש אחוות נכון. הבנים של המכולת. אם אתה הבן של המכולת, אתה לא יכול להיות אחר מאשר הבן של המכולת. לא קוראים לך בשם. לא ידעתי איך קוראים לי עד גיל 16. כי כל פעם היו אומרים לי, בוא נע, הבן של המכולת, הבן של המכולת. אז בסוף חטפתי את הקריזה, כתבתי ספר, זה אני יוסף, הבן של המכולת. הנה, זה בשבילך. פעם אכלתי גבינה לבנה ודחפתי לחלבה את האצבע הקטנה ופתחתי בשקט את המקרר הגדול והוצאתי בקבוק של תסס ושתיתי. וסוכריה על מקל שעמדה לקח סתם במקרה, במקרה נכנסה לי לפה, במקרה. ונתקלתי לי כך בשקית של סומסום, השקית נפלה על השיש מעל ויכולתי לטעום קצת סומסום. וגבינה מלוכה חתיכה ומלפופן חמוץ וטיפה ארוך וזית קטן ואחד שחור והייתי צמא, אז שתיתי. בסוף הרגשתי ששורף לי נורא. בחזה, בגרון, ביניהם גם, ולא ידעתי מה קורה בדיוק. ונכנס למכולת משה הנגר, שתלכי היה צובט לי, ואמר, מה קרה, יוסף, מה קרה? ואמרתי לו, שורף לי נורא, שורף לי נורא. אז הוא אמר, קח סוכריה מנטה. ולקחתי, וזה עזר. עכשיו אני יודע מה אני אעשה מחר. זה קולינריה של הבן של המכולת. אתה יודע מה, אתה חוטף מה שיש. אתה חוטא מה שיש, אתה לא מתכנן מה לאכול. אביבה, מה תשאירי לאנשים האלה שעכשיו התחילו את ה... אני אשאיר לאנשים האלה שיר שכתב יוני רואה, הלחין יוני רואה וכתבה חמוטל בן זאב, איש יקר שלי. יאללה. ואני רוצה את הקהל פה עם הכפיים, כן? איש יקר שלי, אישי ואהובי, אתה רוח הסוערת בליבי, בלילות הכי קרים, ברגעים הכי שבורים, אתה תמיד איתי. אני יודעת יש על מי להישען, אתה עוטף אותי בתוך חומת מגן, תמיד ישנה כתף גדולה, ואם רוחי פתאום נפלה, עדיין שתעזר. אין מה לומר לך תודה, כי אתה הדרך היחידה. זה הזמן ורק אני עדה, בלעדיך עבודה. תשאירו אתם. את הכוח להמשיך ולקוות, ואת האור שבזכותך אפשר לראות, שירגיש יום יום איתך את האהבה שלך תמיד בנשמתי. שאתה מביט עיניך ויוקדות בכל המנגינות שבידך רוקדות, אתה הבית השלווה, הילדים האמונה, אתה העולם של אהבה. זה הזמן לומר לך תודה, כי אתה הדרך היחידה. זה הזמן ורק אני עדה, בלעדיך עבודה.
שלום, איפה אתם? אביבה אבידן. אתי בן ציון, אתי בן ציון עושה גם מעשה כזה של לצאת מהשכונה הזאת. זה מין דבר מוזר, אנשים יוצאים מהשכונה אבל מיד חוזרים חזרה. מה קורה אצלך? נכון, נכון אמרת מיד, אבל חבל שזה לקח לי כל כך הרבה זמן. כל פעם שהייתי חוזרת לשכונה והייתי באה לבקר את אמא שלי, כל הדרך הייתי אומרת, אלוהים, אני כבר רוצה לחזור לשכונה. שכונת קריית שלום זה בית וזה משפחה וזה אהבה וחברה וכל מה שבן אדם רוצה. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן, איך קנינו את הבית. בראש השנה התארחנו אצל אמא שלי, וכשבאתי לחלון בחדר שינה, ככה הסתכלתי אצל השכנה ממול, ראיתי חצר כל כך יפה, עם פורחת, עם מלא מנורות ככה שמאירים את החצר. קראתי לאחותי, אמרתי לה, בואי תראי, כזה בית אני רוצה, ממש כזה. קטן, עם חצר, שיהיה לי לשבת עם החברות שלי. לצערי הרב, באמת לצערי, בעלת הדירה נפטרה בכיפור. הלכנו לנחם אותם, השארת מספר הטלפון שלי למשפחה, ואחרי 30 יום הבית היה שלנו. באמת לצערי שהיא נפטרה, לא רציתי שאפרד, אבל כל כך רציתי לגור בקריית שלום, וקיבלתי את מה שרציתי. זה מה שנקרא סיפור עצוב עם סוף שמח. סוף שמח. אבל תגיד לי, ספי, איך אתה קנית בית? גם לי יש איזשהו סיפור לגבי הקנייה של הדירה. אני אחרי שאני התחתנתי, אז אבא כל הזמן היה אומר לי, תראה, תלך, תחפש, כי קשה פה לקנות, תחפש, וכל הזמן הייתי אומר לו, כן. יום אחד הוא בא, אמר לי, תשמע, מצאתי בשבילך דירה. אמיתי, חיים. לקח אותי בלילה, 8 בלילה, אני עומד על הרחוב, הוא מצביע לי על הדירה, אומר לי, זאת הדירה, בוא נלך. אני אומר לו, מה בוא נלך? בוא ניכנס, נראה איך זה נראה. הוא אומר לי, מה זה משנה איך זה נראה? תשפץ אחר כך. זאת הדירה, ואת זאת אתה קונה. קניתי דירה שלא נכנסתי אליה. יעקב הטרקסי עכשיו מסתכל אליך ואומר, רבק, אני, כמה דירות אתה מוכר בשנה? אני מחפש קונים כאלה. אתה מבין, אצלך באים עכשיו, בודקים את השלטרים, את הכל, כל דבר. כמה דירות אתה מוכר בשנה היום? לא, הוא לא התכוון עכשיו לחשוף את כל ה... לא, לא, אבל תשמע, זה אין... יש פריסל עכשיו. היום כבר הקבלנים היום לא עובדים בשחור. נגמר, הימים האלה עברו. אנחנו גם חברה ציבורית, אז זה קל. בדיוק, אז כמה... 600 דירות בשנה. איך? 600 בשנה. 600 דירות בשנה. וואלה. כמה דירות יש בסך הכל בקריית שלום? אני חושב משהו כמו 1,100. בסך הכל. הייתי קצת יותר. עשר. מה עשר? מה עשר? עשר, שבע. העשר שלך ועוד 4. יאללה, מה? נראה לי יותר קרוב ל-2,000 דרך אגב, דירות. 2,000 דירות. זאת אומרת שאתה ב3 שנים גומר למכור את כל קריית שלום.
אבל אמרתי לך, קריית שלום היא שכונה, אחד הלא צפופות בעיר, אני לא חושב שזה יישאר לאורך שנים, כי בסוף יבנו פה בניינים, ואני חושב שהרכבות זקוקות לזה, יש פה בניינים כבר ישנים שבכל זאת צריכים חידוש, ופינוי בינוי זה התרופה, לא רק פה, בכל הארץ. רגע, כן. אז היית, ספי, היית באמצע לספר הלאה, מה יש לך עוד לספר על השכונה? ספר לי. השכונה הזאת היא, כמו שכולם סיפרו, היא באמת שכונה ייחודית, וכמו שאמר כרגע החבר שלנו, זה באמת אחת אולי מבין השכונות האחרונות בתל אביב, שהיא בנויה בצורה הזאת, וזה כואב לראות את זה לאט לאט הולך ונעלם, זה כנראה הדרך, וקשה להילחם נגד זה, אבל זה הייחודיות שלה, שאתה יוצא מהשער, וזה חבר, וזה חבר, וזה הדוד, וזה האח, וזה המשפחה, כל המשפחה, אני, ההורים שלי, אחים שלי, דודים שלי, כולם גרים פה. תגיד לי, רחל אוסטון, את בשכונה הזאת, את הרי נולדת, נכון? אני נולדתי באור יהודה. וואלה? כן. ואת עוברת מאור יהודה לפה? כן. ובאיזה גיל את מגיעה לכאן? בגיל ילדות מאוד מאוד קטן, שהייתי בת 5. הייתי מגיעה פה הרבה לשבתות וחגים, הייתי מתארחת את משפחת ישראלוב. ישראלוב זה בן ישראל. הבוכרים זה אוב, ישראלוב. עכשיו, אם היית פרסי, אז היו קוראים לך ישראל ים. ואם אתה אשכנזי, אז קוראים לך ישראלוביץ'. אבל כולם בסוף יהודים עם אותם השמות. אבל זה נכון, יש בית כנסת שקיים השם משפחת ישראלוב, בשדרות הר ציון, בשפירה, והיינו מגיעים לשם בשבתות וחגים, ואני לא אשכח שבילדות שלנו, ועד היום זה קיים, שמגיעים דווקא בשבת בראשית, שבת חתן, ודווקא מאכל הידוע שמכינים על איזה 30 קילו אורז, באיזו סיר איזה גדול כזה, עם בשר וגרגרי חומוס ואת האושפולור, שמתבשל הרבה שעות על עצים, ולקראת 11-12 אחרי התפילה, כולם באים לאכול. עד היום זה קיים, בבית כנסיות, בכל רחבי קריית שלום. זה פשוט תענוג לראות את זה, וזה ממשיך המסורת הזאת. וזה מה ששאב אותי, להיות בשכונה פה, המשפחתיות, החברתיות, האחד למען השני. זה, אין דברים כאלה בשום שכונה. אין על קריאת שלום, אין, ולא יהיה. רגע, יש לכם פה דירות פנויות? את שכנעת אותי לקנות פה דירה? אני לא חושבת. מה שאני אומרת... שאלה אם תשלמי את המחיר. מה שאני אומרת עכשיו זה שאתה ב-38, ואת כל הבנייה החדשה שמתחיל, וזה מאוד עוזר לזוגות לקנות. האמת שזה מאוד מאוד יקר, כן? אבל צריך לדעת מתי להשתלב ולקנות. חיים כהן, תגיד, אתה... דרך אגב, אחרי ערב כזה המחירים עולים, תדע לך. כל כך מדברים טוב. את מבינה, יעקב אטרקשי לא מפסיק לעבוד לרגע. הוא כאילו נראה נח עכשיו, אבל עכשיו הוא עובד, אתם מבינים? חיים כהן, תגיד, כשהיית ילד פה, מי פינק אותך בענייני אוכל? מאיפה זה בא לך הדבר המטורף הזה של להיות אכלן או מאכיל? מאיפה זה בא? מאיפה אני יודע? זה בא, יום אחד זה בא. לא, צריך להגיד, במסגרת הבתים הפתוחים שהיו, אני גרתי פעמיים, פעם אחת ברחוב בורמה 14, שזה סוף קף 17, זה בצד השני. בכלל, אני רוצה רגע לדבר על אבו כביר, על קריית שלום. אבו כביר זה היה הגבול הדרומי. המערבי, לא, עכשיו, המערבי... עכשיו זה נווה אופר, עשינו גם שם אירוע כזה מעניין. שתבינו מה זה קריית שלום, בצד אחד אבו כביר זה בית מעצר, בצד המערבי היה המכון הפתולוגי, שם, אם לא גמרת פה, הלכת שם. זה לא היה, זה עד היום. אני מוכרח להגיד לך משהו, חיים. רגע, בצד הצפוני יש את הבית העלמין המוסלמי, בלי שמות, אתה גם לא מתקרב, תבין טוב. ובצב למזרחי, בית ספר רולץ, זה כמו באבו כביר, אותו דבר. זה היה מבחינתי... היי לי שם. אז זה היה הגבולות שלנו. שיחקנו פה. יש גם את הכנסייה של הנוצרים, של הרוסים. אמרו לנו, אם תלכו לשם, יתפסו אתכם, ישתו לכם את הדם. אז התגנבנו. לא הייתה ברירה. אתה יודע, היינו ילדים. אבל באמת במסגרת, והפעם השנייה שגרתי זה בשכונת שמעון 17, שזה על הגבעה פה. ושם בתים פתוחים,
היה הכל מהכל, היו אשכנזים והיו בוחרים, ובוחרים היו בלי סוף. עדיין. אבל עדיין, לא, בסדר, לא, אני לא מסתבר. בוחרים מתחיל ביהיו. זה מתחיל ביהיו בוחרים. ומרוקאים, והיה שמח, ואכלו. ופרסים, ואכלו, באנו מבית ספר, מי שהיה בית פתוח, נכנסנו ואכלנו. ככה, אתה בא, לא לבית שלך, אתה בא לשכנה. כן, היא לא הייתה בבית. רק הילדים, לא באמת, היינו ילדים, אנשים עבדו נורא קשה. הדבר היפה בנוסטלגיה, שלא זוכרים את הפרטים, אנשים עבדו נורא קשה פעם, לא היו חיים פשוטים. אבל כנראה כל הזמן אומרים, היה יותר קל, כי כנראה היה פחות מסובך, אבל עבדו קשה. היית בצופים? רק בטיולים. היה ג'מבורי, לא זוכר איך קראו לזה, הייתי נרשם ואז פורש. ואתה, יעקב, אתה היית בצופים? כן, בטח. אז הנה... בגבעה. אז... אתה רואה, אם הייתי בצופים, אולי הייתי מוכר דירות, במקום למכור פיתות וזה... לא, למה אני שואל? כי יש פה בן אדם שהיה 40 שנה יושב ראש הצופים, אלי מזרחי. ספר לנו על הצופים, מה זה הצופים בקריית שלום? הצופים עם געגועים. אז ככה, אני עבדתי בבנק באותה תקופה, ובאו אליי מהנהגת הצופים, נציגים, ומבקשים ממני, יש לנו בעיה בצופים בשבט שלכם בשכונה, ואנחנו מבקשים את עזרתך לאיזה חודש, חודשיים, עד שנמצא מישהו מתאים. ואז אמרתם, תקשיבו, אני אז הייתי במגן דוד אדום, היום זה איחוד הצלה, והייתי במשמר האזרחי, והייתי יושב ראש ועד השכונה, והיה לי עוד כמה בקהילה, ואמרתם, אין לי זמן, אני לא יכול. התחננו רק חודש, חודשיים, ואחרי זה נסתדר, נמצא מישהו. החודש, חודשיים זה לקח ככה, כמו שאתם רואים. אחרי שראיתי את המטרות, את החינוך, מה שהצופים נותנים לנוער שלנו, לילדים שלנו, לא יכולתי. וכך עברו 40 שנה. תגיד לי, אני עכשיו, אתה יודע מה, אחרי הסביבון הזה, שהיה לאי שלא הסתובב לה בגרון, זה מין נס חנוכה, אתה יודע, מהרגע שדיברת, אני נחנקתי ואני לא יודע מה לעשות עם זה, אני כל הזמן אומר לעצמי, איך בן אדם מכניס לעצמו סביבון לתוך הגרון ועוד זה מסתובב? עכשיו, תגיד לי, יש לך איזה עוד סיפור אחד שאתה הצלת מישהי או עשית לה טוב? טוב, עוד סיפור קטן, זה היה לידה. לידה שהייתה לי ברחוב. לידות, היו לי לא מעט לידות, בבית, בתוך אוטו, בדרך לבית חולים. אבל ברחוב... אתם מבינים איך נהיו לו 15 נכדים ושישה נינים, ואללה, יוסטור, מאיפה למה אתה מביא את זה? הוא מילד כל... טוב. אז קיבלתי, זה היה יום שישי בבוקר, בסביבות 8, קריאה יולדת. הכנתי את עצמי, רצתי למקום, ואני מגיע, אני כבר מתכנן בדרך, היא בבית, אולי בתוך אוטו, יש לנו את הציוד שלנו, אמרתי, אני נכנס, אני נראה מה שאפשר לעשות. אני מגיע באמצע רחוב, עוצרים אותי קבוצה של אנשים, פה, תעצור פה, אני עוצר ממש ברחוב, בין שתי מכוניות, שוכבת אישה בגיל 40 ומשהו, לידה רביעית, יש לה כבר 3 ילדים, זאת אומרת, היא יודעת מה זה לידות. הרימה של אנשים, אז תקף מה שיכולתי לעשות, תקף עצרתי, תפסתי 2 חבר'ה צעירים, ביקשתי מהם שירחיקו את כל האנשים מהמקום, מאיזה שכנה ביקשתי סמיכה, הוצאנו את הציוד שלנו, ואני מנסה, אמרתי לעוד חבר אחד, בוא תעזור לי, נרים אותה למדרכה לפחות, למה שזה כביש סואן. היא אומרת לי, אדוני, אני יולדת. ואז אני מסתכל, ואני רואה באמת התחלה של לידה. אז אי אפשר, נאלצנו, קיבלנו את הלידה במקום, ותודה לאל, הכל היה בסדר. הוצאנו, חתכתי את הטבור, שמתי את התינוק עליה, אנחנו מחכים 20 דקות לאמבולנס. 20 דקות אנחנו על הכביש, מחכים לאמבולנס.
אז תוך כדי ישיבה כך היא אומרת לי, אדוני, אני אומר לה, מה הבעיה? אולי יש לך סיגריה לתת לי. זה לא צחוק, אני אומר לכם, זה לא קרה לי, לא קרה לי בשום, אף פעם, אף פעם בלידות שלי. אמרתי לה, תאמתי לו, קודם אני לא מאשן, אמרתי לה, תאמתי לו, קרה. אלי מצלחי. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.